أنا اسمي مخربين، كل يوم في البكر أنا هذا كومزيتس، بكرته فلسطين. Even Huang. Emos chazant in esse vovô shopping balandon. Boker Tom Ang Israel. Ani esgan aluf fotsli, mefaket seret cantina. Tamtin. Mispar 464-2255577, azor Chig Netanya. Shmeru atzmechem, boker Tom Israel. אני אסן עזקי מקבוצת הרדוף. פותח כל ערב צילינדר מתנדבות. תחליפו צילינדר באקונומיה. בוקר טוב ישראל. אני סוניה גריביץ' מגבול הצפון. חורי והכביסה בריאים ושלמים. בוקר טוב ישראל. אני טוביה פרגוסון. בבוקר אני חולב, בערב אני שומר, בצהריים, לא יודע מה לעשות, משה, בוקר טוב ישראל. אני יוחנן זפטה, במרכז לגברים מוקר. היום בבוקר עוד פעם אסתי, שבוע לטסים פולוקס. בוקר טוב ישראל.